תראו, הצלחתי לטפס על איזה פיקוס. תראו מה קורה פה. כמות האנשים לא מפסיקה לזרום. היום יש בערך 1% משטח העולם שאנשים לא יכולים לחיות בו, מרוב חום. ועוד בערך 50 שנה, המספר הזה עלול להגיע לכמעט 20%. זה שטח שמיליארדי אנשים בעולם קוראים לו בית. לא מעט מהם גרים ממש כאן, בשכונה שלנו, במזרח התיכון. איפה יחיו כל האנשים האלה? ומה הקשר להפגנה שראינו הרגע? מאגר אקלים, פרק שני, מתחילים. לאורך רוב ההיסטוריה האנושית, אנחנו חיים בנישה מסוימת בכדור הארץ, פשוט כי היא מאפשרת לנו את הדברים שאנחנו צריכים כדי לחיות. לעשות חקלאות, לשתות מים, לנשום אוויר, לבנות בתים. הבעיה שהנישה הזו מצטמקת בחדות. לפי המחקר הזה, שפורסם בכתב העת הרשמי של האקדמיה הלאומית למדעים של ארצות הברית, אם נמשיך להתחמם ולהתרבות בקצב הנוכחי, שליש מאוכלוסיית העולם העתידית, שזה משהו כמו 3.5 מיליארד אנשים, תחיה באזורים עם ממוצע טמפרטורה שמזכיר את מדבר סהרה. לא בדיוק אזור שבאמת אפשר לחיות בו, כן? אחד האזורים שמתחממים הכי מהר בעולם זה כאן, המזרח התיכון. השכנות שלנו, ירדן, מצרים, סוריה, כבר חוטפות מזה בראש. אבל השאלה, כאילו, אם זה בכלל צריך להזיז לנו, מה שקורה שם, אמור איכשהו להשפיע גם עלינו? כדי להבין, פגשתי את דוקטור גיל מורסיאנו. קיבלנו פריוויו בכל מה שקשור להגירה מאפריקה, מאזור סודן ודרום סודן ואריתריאה לכיוון ישראל דרך מצרים. גיל הסביר לי איך שינוי האקלים שמים את ישראל בחתיכת אירוע גיאופוליטי דרמטי. מצרים היא כרגע המדינה שצפויה להיות השברירית ביותר אולי להשפעות משבר האקלים. כל הנושא של הידלדלות הנילוס, אזור שהיום מספק כמעט את כל מי השתייה במצרים. אזור שהוא הבסיס החקלאי, אנחנו חווים סכנה של הצפת הנילוס במים מלוכים שקשורה לעליית מפלס הים. תוסיף לזה את התפוצצות האוכלוסין הצפויה, את כל האלמנטים הפוליטיים המורכבים, את העניין של הצפת קו החוף. אנחנו מדברים על 5 או 6 מיליון מצרים שבעצם יאלצו לעזוב את ביתיהם. קיבלת סערה מושלמת, שחלקה בטבע וחלקה מעשה ידי אדם. וואו. לפי מה שגיל אומר, מצרים ממש לא לבד בסיפור הזה. גם ירדן וסוריה בסכנה ממשית בגלל שינוי האקלים. בסוריה, הבצורות היו אפילו אחד הזרזים למלחמת האזרחים שקראה את המדינה. ישראל צפויה להיות במרכז הסיפור הזה מבחינת פליטות. אנחנו בנינו גדר, שעשתה את העבודה. כרגע, אם אתה מדבר על מצב שבו ישראל היא המדינה היחידה שיודעת לספק יציבות מסוימת, מדינה מתפקדת בתוך סדר אזורי מתפרק לחלוטין, אז בסופו של דבר אנחנו נראה לחץ מאוד כבד על הגבולות הללו, והדבר הזה, גלי העדף שלו ישפיע לנו בין אם יש גדר או לא. מצד שני, יכול להיות בסיס אחר לחלוטין שלא ראינו קודם לכן לשיתוף פעולה ולהשתלבות של ישראל בתוך המרחב. עכשיו, אתם יכולים להגיד, מצרים, סוריה, מדינות חלשות, עניות, צפופות, למדינות חזקות ומפותחות, זה בטח לא יקרה. זהו שלא בדיוק. תסתכלו למשל על ארצות הברית. רק בשנת 2020, 1,700,000 אמריקאים נעקרו מהבית שלהם בגלל אירועי מזג אוויר קיצוני כמו שיטפונות, שריפות או הצפות. זה כמו שכל תושבי ירושלים, תל אביב וחיפה ביחד יקומו מחר בבוקר ויאלצו לעזוב את הבית. זה מספר מטורף. האמת שהוא עד כדי כך מטורף שהמוח שלנו לא באמת יכול לעכל אותו, להבין אותו. אז הנה סיפור של אחת מתוך 1,700,000. תכירו את קייטי. It's the middle of the day, and the sky is dark and glowing orange. You can't even tell. It's bad. So I lived in a place called Chico, California for 9 years, and I met my husband. We purchased a house, and it got to the point where we realized starting a family would not be the best idea there because the Paradise Campfire happened, which broke national records. It burned the whole town, multiple towns. That was in 2018. And from there, every late spring to winter, there were fires, multiple fires. It was kind of in a valley, so the smoke would hang over. It would rain ash. So I'd walk out to my car and it would look pretty. It's like, wow, it snowed, but it didn't. It was ash. So we heard about Duluth and all of the water and just the great town. And so me and my husband up and moved in 3 weeks' time. I
believe that we only have one life, and if you're going to complain about something, do something to fix it. So we moved. עכשיו, תראו, שריפות, הצפות ועוד כל מיני אסונות טבע כאלה, היו לנו, לאנושות, כבר משחר ההיסטוריה. אז מה, אולי עושים קצת יותר מדי ביג דיל מכל הסיפור הזה של משבר האקלים? לצערי לא. כי משבר האקלים עושה משהו אחר. הוא פשוט מגביר את התדירות והעוצמה של האירועים הקיצוניים האלו בקצב מפחיד. אם נסתכל למשל על 2020, 30.7 מיליון אנשים נעקרו מהבית שלהם בגלל אירועי מזג אוויר קיצוני. זה פי שלושה ממספר הפליטים כתוצאה ממלחמות ואלימות באותה השנה. ב-2021 המספר ירד לשמחתנו לכ-24 מיליון. אבל המגמה הכללית של העשור האחרון בעלייה ברורה. הכיוון לא טוב. סוריה ואוקראינה הן דוגמאות טריות וכואבות שממחישות איך גלי פליטים ממדינה אחת יכולים לטלטל את כל העולם. והאמת היא שהכמויות של פליטי אקלים שעלולים להיות בשנים הקרובות שמים את סוריה ואוקראינה בכיס הקטן. אלה נתונים של הבנק העולמי. מה שהם אומרים בגדול זה שאם האנושות לא תיערך כמו שצריך, עד 2050 עלולים להיות בעולם עד 216 מיליון פליטי אקלים. זה שווה ערך לכל אוכלוסיית גרמניה, איטליה, צרפת ועוד חצי ישראל. רק בשביל ההשוואה, מספר העקורים אחרי מלחמת העולם השנייה עמד על משהו כמו 50 מיליון איש. שנייה לפני שאתם בורחים מתחת לשמיכה ובוכים על מר גורלנו המייאש, ניסיתי את זה כבר, זה לא עזר, עזבו, חשוב לומר שיש פתרון, יודעים איך להתמודד עם הקטסטרופה הזאת. הנה, אותו דוח פסימי אומר שאפשר לצמצם את מספר הפליטים בעד 80% באמצעות כל מיני תוכניות גדולות שממשלות ומוסדות בינלאומיים יכולים להוציא לפועל. אין מה לעשות, בסוף רק מדינות יכולות להוביל לצמצום פליטות פחמן בהיקף העצום פסיכי שנחוץ כאן, ורק מדינות יכולות להוביל תוכניות היערכות ענקיות בכל תחום בחיים בערך כדי להתמודד עם ההשלכות של שינוי האקלים שכבר כאן. ומה התפקיד שלנו, האזרחים הקטנים בכל הסיפור? האמת, זה די פשוט. הפוליטיקאים צריכים שנלחץ עליהם. מה זה צריכים? הם ממש מבקשים. זה מחזיר אותי להפגנה שפתחתי את הפרק. תקשיבו מה אמרה שם השרה להגנת הסביבה. ממשלת ישראל התחייבה להגיע לאפס פליטות פחמן עד שנת 2050. בשביל שבאמת נעמוד באפס פליטות, אנחנו צריכים לחוקק חוק אקלים. אנחנו צריכים להכריז על מצב חירום אקלימי. ואנחנו נדע שאם אנחנו לא נכריז מצב חירום אקלימי, אז אנחנו נמצא אתכם לא בשנה הבאה, אלא מחר ובעוד שבוע ובעוד שבועיים דורשים את זה מאיתנו. אוקיי, אז התפקיד שלנו הוא ללחוץ על הפוליטיקאים בלי להפסיק. Challenge accepted. אבל מה בפועל הפתרונות שהם צריכים ליישם? מה התוכנית שתחלץ את ישראל מהבוץ המסוכן של משבר האקלים ותהפוך את החיים כאן לבטוחים יותר, בריאים יותר, מסגשגים יותר? בפרק הבא נפגוש כמה מהאנשים שעובדים בדיוק על זה. אנשי הפתרונות. סוף סוף, פרק אופטימי.